אנחנו כעת נמצאים בימים מיוחדים במינם. השבת הזאת היא שבת שכמעט לא מצויה. זה שבת מאוד מיוחדת, גם שבת נחמו, שהקדוש ברוך הוא מתחיל לנחם אותנו. יש לנו סדרה שלמה של נחמה, שבע פרשיות, סימן לדבר נועה ארקש. נועה, נון זה נחמו נחמו עמי, אחרי זה וו, ותומר ציון עזבני השם, אחר כך יש לנו עין, ענייה סוערה לא נוחמה, ארקש זה א', אנוכי אנוכי ומנחמכם, ר', רוני ושמחי בציון, כי הנה אשאך בא, ק', קומי רוני, כי בא אורך, וכבוד אדוני עלייך זרח, ואחר כך יש לנו את ההפטרה האחרונה, סוס אסיס באדוני, תגל נפשי באלוהי. אז זה, אמנם היה לנו שלושה דפורענותה, אבל כעת הקדוש ברוך הוא מנחם אותנו בכפליים. ומלבד כל זה, השבת הזאת, כמו שאמרנו, היא שבת מיוחדת במינה, שזה גם 15 באב, שלא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים, וכתב בספר דרשות רבי יהושע אבן שועיב, היה תלמיד הרשב"א, אחד מגדולי הראשונים, שצריך לעשות כל שבת נחמו, צריך לעשות אותה יום טוב. ועל אחת כמה וכמה שזה חל ב-15 באב, עוד יותר ועוד יותר תעשה אותו יום טוב. ומי ששמח בשבת הזאת ועושה אותה יום טוב, כותב הרב, הוא יזכה לראות בבניין ירושלים ובנחמתה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז הכתוב אומר, נחמו נחמו עמי יאמר אלוהיכם. למה באמת כפל נחמו נחמו? אז כתב הרב עליו השלום, כמו שהזכרנו, רבי יהושע אבן שועיב, הוא אומר, מה זה נחמו נחמו? נחמה אחת לנו, אנחנו ישראל, שאנחנו נמצאים בגלות, אבל לא רק אנחנו, אלא גם כן הקדוש ברוך הוא, השכינה גם כן נמצאת איתנו, בכל צרתם לא צר. אנחנו ירדנו למצרים, השכינה ירדה למצרים. אנחנו עלינו, השכינה ביחד איתנו. כל דבר ודבר, כל צרה וצרה שאדם מצטער, הקדוש ברוך הוא גם כן מצטער איתו. כביכול, שכינה מה אומרת? קלני מראשי, קלני מזרועי. למה דווקא השכינה אומרת קלני מראשי, קלני מזרועי? אז אמרו המפרשים, אמרו הקדוש ברוך הוא מה יש לו? הוא גם כן מניח תפילין. אנחנו מניחים תפילין, וכתוב בהם מה שכתוב פרשת השבוע, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ובתפילין דמראה עלמא מה כתיב בהו? מה כתוב? מי כעמך כישראל גוי אחד בארץ. כביכול הקדוש ברוך הוא, את אדוני אמרת היום להיות לו לעם סגולה, ואדוני אמרך היום להיות לו לעם סגולה. אנחנו משתבחים בהשם יתברך, והוא משתבח בנו. אז כביכול, בשעה שאדם מישראל הוא בצרה או בצער, הקדוש ברוך הוא אומר, קלני מראשי מהתפילין שנמצאים לי בראש, קלני מזרועי מהתפילין שנמצאים לי ביד. כי מה כתוב בהם? מכה עמך כישראל. והנה זה נמצא בצער. אז זה כביכול גם כן השכינה בצער. לכן אמר, נחמו נחמו עמי יאמר אלוהיכם. נחמו אחד לישראל, ועוד נחמו גם כן השכינה הקדושה שהייתה ביחד עם ישראל. עוד כותב הגאון חידה, אומר נחמו נחמו, כמה זה גימטריה? גימטריה 208. למה 208? גימטריה יצחק. אומר, מה העניין יצחק אבינו עליו השלום? אומר בגמרא, גמרא מפורסמת, גמרא במסכת שבת דף פתט, אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, מהו זה שנאמר הפסוק בישעיה, שאנחנו אומרים אותו כל לילה בתיקון חצות, מי שזוכה לומר בתיקון חצות, בתיקון רחל, כי אתה אבינו, כי אברהם לא ידענו, וישראל לא יכירנו, אתה אדוני אבינו גואלנו מעולם שמך. אומר לעתיד לבוא, יבוא הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו עליו השלום, ויאמר לו בניך חטאו, אומר לו בניך חטאו, ימחו על קדושת שמך, בניך חטאו, אין מה לעשות, ימחו על קדושת שמך. אומר, זה ככה מדבר, אבא שלהם, אברהם אבינו ככה מדבר. אומר, לא, אני אלך, הוא כנראה לא היה לו צער גידול בנים.
הוא לא יודע מה זה לגדל ילדים. בואו נלך ליעקב אבינו עליו שלום. יעקב אבינו, היו לו 12 בנים ודינה. ויש אומרים, התוספות במסכת בבא בתרא, קכ"ג, תוספות מביאים, שיש במדרש כתוב, שהיה עם כל שבט ושבט, היה איתו עוד תאומה. אז אם כן, כמה יש לנו ביחד? יש לך 12 כפול 2 זה 24 ועוד דינה, ביחד 25 ילדים היו לו, יעקב אבינו עליו השלום. 25 ילדים, זה קל לגדל אותם, צריך לגדל אותם, לטפח אותם, לרבות אותם. אז היה לו צער, צער של גידול ילדים. בוא נשאל אותו, בוא נלך אליו. הלך ליעקב אבינו עליו השלום, אומר לו, יעקב, בניך חטאו. אומר לו, בניך חטאו? ימחו על קדושת שמך. חוטאים? ימחו על קדושת שמך. אמר הקדוש ברוך הוא, לא בשבע עצה ולא בדרדקי טעמה. לא בזקנים, אין לו, לא דיבר דברי טעם, וגם הצעיר, יעקב אבינו עליו השלום, חוץ מכבודו, גם כן לא דיבר דברי טעם. למה? שמתברך כל כך מחפש שיחזרו ללמד זכות על בניו. בקיצור, מה כתוב עליו? אחר כך אמר, אני אגש ליצחק אבינו. בא ליצחק, אומר לו, בניך חטאו. אומר לו, וואי, מה הם רק בניך? הם הבנים שלי? הם לא הבנים שלך? הרי אתה אמרת, בני בכורי ישראל, ריבונו של עולם, זה גם הבנים שלך. אומר, ועוד. אומר, כמה שנים אדם חי? ימי שנותנו בהם 70 שנה. אתם יודעים למה 70 שנה אדם חי? אתם יודעים למה? אומר, תיקח, ראיתי פעם פירוש יפה. אומר, תיקח, כמה זה גימטריה אב? אב, כמה זה גימטריה? 3. אחרי זה יש לנו אם. כמה זה גימטריה אם? 41. 41 ועוד 3, כמה זה? 40 ו... 44 אמרת. אחרי זה יש לך שם הוויה ברוך הוא, כמה זה גימטריה? 26. 44 ועוד 26? גימטריה, 70. כמה שותפים יש באדם? הקדוש ברוך הוא, אביו ואימו. הכל ביחד גימטריה, 70. זה מה שאמר, ימי שנותנו בהם 70 שנה. בהם, בית, זה האות השנייה של אב, נכון? האות האחרונה של אב זה בית. האות האחרונה של שם הוויה ברוך הוא, מה זה? בהם. האות האחרונה של מם, זה של האימא, אם, זה מם. זה המילה, בהם, האבא, השם הוויה והאימא, ביחד זה 70. זה אמר, אם יש שנותנו בהם, זה 70 שנה. אז אומר לו, יצחק אבינו עליו השלום, אומר לו לקדוש ברוך הוא, כמה שנים אדם חי? הלוואי. אדם צריך להתפלל שיאריכו ימיו בטוב ושנותיו בנעימים כדי לעשות נחת רוח ליוצרו. אבל ככה כתוב אומר, 70 שנה. אומר, 70 שנה, תוריד 20 שנה שאתה לא עונש עליהם. בדין של מעלה לא עונשים, עד גיל 20 שנה לא עונשים עליהם. הזכרתי את הרב הזה, רבי יהושע בן שועיב, הוא כותב דבר מאוד מעניין. בפרשת וישב, כותב הרב, עליו השלום, הוא אומר, מתי אנחנו נוהגים, המנהג שלנו, איך שהוא בר מצווה, אתה אומר, ברוך שפטרני מעונשו של הזה. הוא, הרב עליו השלום, כותב, לא בגיל בר מצווה. אומר, בגיל 20 שנה תגיד עליו, ברוך שפטרני. אומר, למה? כי עד גיל 20, אומר, עד גיל 20, אז זה הקדוש ברוך הוא לא מעניש את הבן אדם, בבדין של מעלה לא מענישים אותו. אז הוא אומר, לכן יגיד, בגיל 20 שנה, ככה יאמר, בגיל 20 שנה יאמר ברוך שפטרני. עכשיו, אז יגיד ברוך שפטרני רק בגיל 20 שנה, ככה אומר. ואומר לכן, יעקב אבינו עליו השלום, אומר, יעקב אבינו עליו השלום, לכן אמר, הצטער. אמר, למה? שיוסף נעלם ממנו לפני גיל 20. אז זה חלילה, חלילה וחס, זה מחמת העוונות שלו. נשוב לעניין שלנו. אז יצחק אבינו עליו השלום אומר, ריבונו של עולם, כמה שנים אדם חי? 70 שנה. תוריד 20 שנה שאתה לא עונש עליהם, 20 שנה אתה לא עונש. כמה נשאר? 50. אומר, תוריד 25 שנה של הלילה. ישנים כולם 25 שנה, ישנים בלילה. כמה נשאר? 25. תוריד מה-25 את כל... תוריד חצי מזה, 12 וחצי שנה,
שאדם אוכל ושותה ויושל, כבר אמרנו, אוכל ושותה ומתפלל, כן, תוריד מזה 12 וחצי שנה. כמה נשאר? 12 וחצי, סך הכל 12 וחצי. אומר לו, ריבונו של עולם, אתה לא יכול לקחת את זה עליך? הוא אומר, ואם אתה לא יכול לקחת את זה עליך, טוב, יודע מה, נעשה חצי חצי. חצי עליי, חצי עליך. וגם אם אתה לא מסכים את החצי, הרי אני מסרתי את נפשי לפניך. אני נעקדתי, עקדת יצחק. ריבונו של עולם, עקדתי את נשמתי למען שמך. מיד שמע את זה הקדוש ברוך הוא, מיד התנחם. זה מה שנאמר, כי אתה אבינו, כולם היו מצביעים על יצחק אבינו עליו ושלום. כי אתה אבינו, כי אברהם לא ידענו, אומר ימחו על קדושת שמך. וישראל לא הכירנו, גם יעקב אבינו גם כן לא הכירנו. כולם מצביעים על יצחק. אומר יצחק אבינו, עד שאתם מקלסים לי, תקלסו לשם יתברך, שהוא יתנחם בדבריי. הוא לא היה חייב לשמוע את דבריי. והנה קיבל את דבר האל, ואז כולם מצביעים, כי אתה השם אבינו גואלנו מעולם שמך. נמצאנו למדין שעיקר הגאולה העתידה תהיה בזכות יצחק אבינו עליו ושלום. זה מה שאמר הכתוב, נחמו נחמו עמי, נחמו נחמו גימטריה יצחק. אז בעזרת השם במהרה בזכותו של יצחק אבינו עליו ושלום. עכשיו אנחנו צריכים לדעת, 15 באב, ישנם כמה טעמים בגמרא. מה הטעם שלא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב? הגמרא בסוף הטעם האחרון אומרת שם הגמרא, לפי שפסקו מלכרות עצים למערכה. עד 15 באב היו קורטים עצים למערכה. למה? כיוון שגם אם יש איזשהו תולעת בעץ, השמש, הכוח של החמה, הנה תראה היום, איזה כוח, שאיזה שמש חזקה, אדם 38 מעלות, אתמול, שלשום, הגמרא בסוף במסכת יומא דף כ"ט אומרת, קשה שלאי דקייטה מדקייטה. סוף הקיץ יותר קשה מהקיץ עצמו. יש חום חזק מאוד. סתם אגב, אם הזכרנו, יש דבר מאוד מעניין, כתב אותו הרב צרור אמור. מי זה הרב צרור אמור? רבי אברהם סבא. היה אחיו של, היה מרן הבית יוסף, הוא נשא את ביתו של רבי יצחק סבא. רבי יצחק סבא זה היה אחיו של בעל צרור אמור. אז בעל צרור אמור, רבי אברהם סבא, הוא כותב דבר מאוד מעניין. אומר, תדע שביום רביעי, שאז נבראו בו המאורות, אומר, תמיד תראה יש חמה, תמיד תראה שמש, אפילו ביום הכי סגריר, ביום הכי חורפי, תמיד יהיה שמש, או אפילו דקה אחת תראה את השמש הזורחת. אומר, וגם היום הכי חם בימים, זה יום רביעי. למה? לפי שנבראו בו המאורות. ככה כותב הרב ספר צרור אמור. כן, זה לעניין החום. לעניין הקור, זה כתוב בחורף איזה יום הכי קר. יש ספר נקרא עיון יעקב, על העין יעקב, במסכת יומא דף למד ה'. הגמרא שם אומרת שהלל הזקן מצאו אותו בערב שבת, בחודש טבת, ערב שבת. אז הוא שואל, מה הגמרא מספרת לי? מה זה מעניין אותי? מתי זה היה? ערב שבת או יום חמישי או יום שלישי? מה נפקא מינה? אומר הרב שמה, לפי שאמרו שיום שישי הוא יותר קר יותר משאר כל הימים. ורמז לדבר, כתוב בפרשת בלק, כתוב שם, וקרקר כל בנשת. זה אומר, קרקר כל בנשת. שת זה יום השישי. ויום השישי יותר קר משאר הימים. אז בכל אופן, אז כמו שאמרנו, אז עד 15 באב, השמש היא בתוקפה. ולכן גם כן אם יש איזשהו עץ שהוא מטולה, השמש, החמה, יש את הכוח גדול שהיא מייבשת את התולעים. אבל מכאן ולהבא, מ-15 באב ואילך, כבר תשש כוחה של חמה. כמה שתראה שמש, זה כבר לא אותה שמש. ולכן, אם יש איזו תולעת שנמצאת בעץ, העץ הזה הוא פסול. לכן, היו קוראים ליום הזה, קוראים לו, יום תבר מגל. היו שוברים את המגלות, היו שוברים את ה... את הזה שחותכים את העצים, כמו שאמרנו, למה? כי עצים מתולעים הם פסולים לעצי המערכה. אז אומרת הגמרא, כיוון שמכאן ואילך לא היו קורטים יותר עצים למערכה, לכן עשו אותו יום טוב. נשאלת השאלה, מה זה עד כדי כך? כל כך, דבר גדול כל כך, שעשו אותו יום טוב? בסך הכל, לא סך הכל, היו קורטים עצים למערכה, עד רבה. הרי זה היה מצווה. אז הרשב"ם במסכת בבא בתרא דף קוף חף א', כותב שם רשב"ם, רשב"ם, מי זה רשב"ם?
ראשי תיבות, רבי שמואל ברבי מאיר. הוא היה נכדו של רשי הקדוש. הנכד של רשי זה היה הרשב"ם. אז כותב הרשב"ם עליו השלום, כותב שהטעם לדבר שזה כמו סיום מסכת, כמו סיום מסכת, שאדם מסיים מסכת אז הוא עושה סיום, כך אותו דבר, הוא גמרו לעשות מצווה אז עושים סיום. אבל זה עדיין זה קשה, עד כדי כך לא היו ימים טובים לישראל כמו היום הזה. יש דבר פלא פלאות, כותב רבנו גרשום מאור הגולה, היה רבו של עוד לפני רשי, רבנו גרשום מאור הגולה, יש לו בסוף מסכת הענית, יש לו פירוש על מסכת הענית, על הגיליון. שם הוא כותב, אתה יודע למה? אומר, לפי שבאותו זמן שהיו קורטים עצים למערכה, אומר, בטלו מדברי תורה, היו יכולים לשבת לעסוק בתורה. עכשיו אלה קרטו עצים למערכה, בטלו מדברי תורה. אומר, כעת עכשיו התרבתה תורה בישראל, על זה אנחנו צריכים לעשות חגיגה ויום טוב. האמת היא שזה דבר פלא פלאות. אם אנחנו נבוא נחשבן, כמה אנשים, תגיד, מכל עם ישראל שהיו קורטים עצים למערכה? נתפוס דוגמה, תגיד 100, 200, 300 איש, נגיד, בכל כלל עם ישראל שזכו לכרות עצים למערכה. עכשיו הם, כמה זמן קרטו עצים? תגיד, שעתיים, שלוש, ארבע, כמה קרטו? עכשיו זה, הם עשו את זה לצורך מצווה. אומר לך הרב, כיוון שאותם 200 איש פסקו, התרבו נגיד עוד 3 שעות ל-200 איש בכל יום ויום שיכולים לשבת ללמוד תורה, לכן לא היו ימים טובים יותר מהימים האלה. תראה כמה מעלתה של תורה. ולפי זה עכשיו אנחנו מבינים את המשך הגמרא. אומרת הגמרא, מ-15 באב ואילך צריך להוסיף כל המוסיף תורה. עכשיו הלילות הם נהיים קצרים, הלילות מתארכים יותר והימים מתקצרים יותר. עכשיו הזמן, עיקר הזמן שאדם לומד תורה, כמובן שביום זה דבר גדול, אבל בלילה עוד יותר ועוד יותר. הלב, הכל שקט, אין לך רחוב סואן, אין לך את כל התעמולה, אתה יכול לשבת ללמוד. אומר רבנו הרמב״ם, כותב, אין אדם קונה רוב חוכמתו אלא בלילה. אז עכשיו הלילות מתארכים יותר, זה זמן שאתה יכול לשבת ללמוד יותר תורה. אז לכן אמרו רבותינו, מ-15 באב ואילך, כל מי שמוסיף תורה, מוסיפים לו חיים על חייו. יש לך הבטחה מדברי רבותינו. כל אחד ואחד לומד כמה שעות, תוסיף עוד כמה דקות. מי שיכול להוסיף עוד חצי שעה, שעה, אשריו אשר חלקו. יש לך הבטחה, רבותינו אמרו, מי שמוסיף מ-15 באב ואילך, מוסיף תורה, מוסיפים לו חיים על חייו. אתה בא לשיעור תורה? תבוא לעוד שיעור תורה מכאן ואילך, תוסיף עוד. יש לך הבטחה. אם רבותינו אמרו, הכל אמת ויציב ונכון וקיים. רבי חיים מוולוז'ין פעם אחת אמר, שאם מילה אחת בגמרא, מילה אחת תיפול בגמרא, רק מילה אחת, הוא אומר, כל העולם כולו ייפול ויתמוטט. כל העולם כולו, זה הכל, זה תורת השם, ודברי רבותינו הגמרא, זה הכל, זה תורת השם. הגאון מווילנה, ככה אמר פעם, ראיתי דבר פלא פלאות. הוא אומר, מי חיבר לנו את התלמוד? התלמוד בבלי, מי חיבר אותו? חיברו אותו רבינה ורב אשה. לפני שהם הורידו אותו פה לעולם, הם אמרו, אנחנו צריכים הסכמה מבית דין של מעלה. הלכו לבית דין של מעלה, אמרו, אתם מסכימים על זה? כל זמן שלא היה הסכמה, לא הביאו אותו לפה. הלכו לבית דין של מעלה, היו שם 4 מלאכים, גבריאל, מיכאל, רפאל ואוריאל, ראשי תיבות גמרא, גמרא ראשי תיבות, גבריאל, מיכאל, רפאל ואוריאל, כל אלה הם נתנו הסכמה שם בבית דין של מעלה, ורק אחרי שנתנו הסכמה הם הביאו לפה את הגמרא. יש גם עוד ראשי תיבות גמרא, זה כותב אותו אח של המהר"ל מפראג. הוא אומר, גמרא ראשי תיבות מאכילין אותו גחלי רתמים, חס ושלום. אדם שבאמצע עסק התורה מתחיל לדבר דברים אחרים, דברים בטלים, חס ושלום, ספר חסידים כותב, לא מספיק שהוא לא יקבל שכר על הדברי תורה, אלא עוד אנוש יענש. ורבותינו בגמרא, במסכת עבודה זרה דף ג', רבי לוי אמר, מאכילין אותו גחלי רתמים, שנאמר, הכותפים מלוח עלי שיח, לחם רתמים לחמם, חס ושלום, דברים נוראים.
אז צריך מאוד להיזהר. אז בכל אופן יש לנו, נחזור לעניין שלנו, יש לך הבטחה מדברי רבותינו, שאתה תוסיף תורה, הקדוש ברוך הוא יוסיף לך חיים על חייך. אומרת הגמרא, ומי שלא יוסיף, מי שהחליט שהוא לא מוסיף, לא מוסיף תורה, אומרת הגמרא, כתוב בברייתא, שהוא יאסף. מה זה יאסף? אמר אביי, תקברינה אימה בר מינן. אם יש לו אמא, אמא שלו תקבור אותו, אם הוא לא מוסיף חיים על חייו, אם הוא לא מוסיף תורה בימים האלה, מ-15 באב ואילך. אז נמצאנו למדים, זה דברים נוראים. זה לא הולך ככה או ככה. אלא אם אתה מוסיף, יוסיפו לך חיים על חייך, ואם חס ושלום להפך, יש פה כללה נוראית שרבותינו אמרו. ולא סתם הדבר הזה, רבנו חיים פלאג'י עליו השלום, כותב בספרו כף החיים, סליחה, בספרו מועד לכל חי, כותב רבנו חיים פלאג'י, כל חודש וחודש זה כנגד שבט אחד. הוא אומר, החודש מנחם אב זה כנגד שבט יששכר. ולפי זה מובן, הוא אומר, למה אנחנו צריכים להרבות בלימוד התורה? כיוון שזה כנגד שבט יששכר. עכשיו זה בדיוק, אנחנו צריכים לדעת, כעת בני הישיבות, כל אחד ואחד, כולם יצאו כעת לנופש. אנחנו אדרבה ואדרבה, צריכים כפל כפליים להתחזק בעסק התורה, כמו שאמרנו, הביאו לזה גם בעלי הרמז, היו אומרים, בראשונים זה כבר כתוב, אומר, משכבי עד קומי, משכבי עד קומי, שכבי. מקומי עד שכבי, קומי. מה הפירוש? אנחנו בחג השבועות, אנחנו קוראים שבועז, שאמר שם אצל רות, שכבי עד הבוקר. אם יגלך טוב, יגאל. אז שכבי עד הבוקר. ובאיכה, מה קראנו? קומי רוני בלילה לראש השמורות. אמרו רבותינו, מי שכבי עד קומי, הלילות הן מאוד קצרות. משבועות ועד תשעה באב, הלילה הוא מאוד קצר. אז זה זמן שאדם ישן יותר. יותר ישן בלילה. אבל עכשיו, מי קומי עד שכבי, מי תשעה באב, שקראנו קומי, ועד שבועות הבא, הלילות מתחילים להתארך, עוד יותר בלילי החורף, לילי טבת, בכלל, הלילות מאוד ארוכים, ואז זה זמן שקומי, זה זמן שאנחנו צריכים לקום בגבורה, ביתר שאת, לעבוד את בורנו, עבודה שלמה, עבודה תמה, גם בתיקון חצות שאנחנו באמת צריכים, לא בגלל שהקדוש ברוך הוא מנחם אותנו, אנחנו צריכים עדיין, אל דומי, איך אמר שמה, אל תתני הפוגות לך, צריך כל הזמן לצעוק ולהצטער בצער השכינה הקדושה, ואחר כך עסק התורה, אין לך מעלה גדולה ממנה, מי שיכול לעסוק בתורה אחרי חצות הלילה, הקדוש ברוך הוא משתעשע עם נשמות הצדיקים שמה למעלה, ואומר, ראו איזה בן יש לי בעולמי, תראו, הוא עוסק בתורה ביחד עם כל הצדיקים שנמצאים שם למעלה. זה אין לך מעלה גדולה ממנה. אבל באמת, כמו שאמרנו, אז זה צריך עוד יותר ועוד יותר, צריך להתחזק בעניין של לימוד התורה, בכפלי כפליים, כמו שאמרנו, זה עניין של מתי שכר, ומי שמוסיף לו, יוסיפו לו חיים על חייו. נגיד עוד דבר קטן על פרשת השבוע. הכתוב פתח ואמר, ואתחנן אל אדוני, בעת ההיא למור. דבר ראשון אנחנו צריכים לדעת, רבותינו אמרו מה זה בעת חנן, כמה זה גימטריה בעת חנן, 515 תפילות התפלל משה רבנו עליו השלום, כמניין שירה, כמניין ישרה, גם אותו, זה אותם אותיות, וכמניין תפילה, גימטריה 515 תפילות. דבר ראשון אנחנו רואים מכאן, אדם אסור לו להתייאש. אדם אומר, ריבונו של עולם, כמה התפללתי, קראתי את השמיים בתפילות, ואני מתפלל, ועוד מתפלל, ועוד, ולא נענה. אומר, לא, תדע לך, מתי שהשם יתברך יחליט, הוא דווקא כך וכך תפילות נגזר, עד שאתה תענה. על מה הדבר דומה? אמרנו פעם, היה אבא אחד, הלך עם ילדו הקטן, ילד בן 6-7, עוברים ליד מכונת פחיות, אם אתם מכירים, מכונת פחיות, הילד פתאום רואה את המכונת הפחיות, אומר לו לאביו, אבא, תראה, הנה זה קנה בפחית קוקה קולה, אולי תביא גם לי, אולי גם אני אקנה, ברוך הבא, כבוד הרב. אולי תקנה לי גם כן פחית. אומר לו אביו, משמש בכיסו, אומר, מוצא רק עשרות אגורות, יש לו רק עשרות אגורות. אבל גם עשרות אגורות זה גם כסף. טוב, זה מתחיל לוקח,
התחיל לשים מטבע אחד ועוד מטבע. קצה נפשו של הילד, הגיע השקל, הילד אומר לו, אבא, זה לא שווה הכסף שלך, אין, איפה הפחית? אומר לו, שוויה, שוויה, איבני, תחכה, תחכה. שם עוד ועוד ועוד, והילד כבר מתפוצץ וצובע, עזוב, אבא, זה לא כסף, תביא כסף אחר. אומר לו, תחכה. עד שבסופו של דבר מגיע שישה שקלים, והנה, פוק, יוצא את הפחית, והילד סס ושמח. ככה אותו דבר זה גם כן עניין התפילה. מכאן למדנו ממשה רבנו עליו השלום. יש כאלה בפעם אחת, שם 5 שקל, ביד יוצאת לו פחית. אבל יש כאלה צריך לשים עוד 10 אגורות ועוד 10 אגורות, עד שבסופו של דבר אומר לך הקדוש ברוך הוא, תחכה, תמתין, בעזרת השם בסופו של דבר התפילה תענה. זה מה שאמר. והתחננת, אנחנו צריכים ללמוד ממשה רבנו עליו השלום. כמובן שתפילתו של משה הייתה קורעת רקיעים, אבל כל אחד ואחד צריך לדעת, רבותינו אמרו, וזה אנחנו מסיימים. הגמרא אומרת, אמר רבי חנינה, מהי דכתיב? קבל אדוני חזק ויאמץ ליבך, וקבל אדוני. אם ראה אדם שלא נענה, יחזור ויתפלל. למה אנחנו אחרי תפילת שחרית אומרים, קבל השם ועוד הפעם קבל? גם אם ראית שלא נענית, תחזור ותתפלל. איך תתפלל? יכולים, היום בזמן הזה אנחנו לא מתפללים תפילת נדבה, אבל בזמן רבותינו מתפללים תפילת נדבה. לכן בזה פעם פירשתי, אני לא ראיתי את זה כתוב, אבל זה לכאורה, זה דבר שלכאורה מתבקש. למה דווקא בימות החול אומרים, תקווה אל השם חזק המציבך? למה בשבת לא אומרים את זה? אלא לפי שבשבת אין תפילת נדבה. אז אם אתה מתפלל, אתה לא יכול לחזור ולהתפלל. אבל בימות החול, אדם יכול לחזור ולהתפלל, לכן אמר עוד הפעם, קווה אל השם וקווה אל השם. לכן זה אמר רבי יוחנן, ולוואי והתפלל אדם כל היום כולו. אז אנחנו בעזרת השם נתפלל לקדוש ברוך הוא, שבמהרה ינחמנו מגלותנו, ויגלנו במהרה גאולת עולם, במהרה וימינו, אמן כן יהי רצון. רבות כבוד הרב. חזק וברוך, יישר כוח. כל יום אתה צריך להיות פה. אתה נמכבודו פה, הכל פה.